יכול לסייע לי בשתי בדיקות תו זין? אני יונה ישחקוב, שרת בסמ"ק תל אביב, מעבר למדים אני מתאגרף. גדלתי בשכונה בעייתית, על מנת לא להתגרר אחרי החבר'ה, החלטתי להתאמן במונעות לחימה. השתתפתי בכמה וכמה תחרויות, עליתי ל8 קרבות, מתוכם זכור לי את הקרב הראשון שלי, כי קיבלתי שם נוקאוט. אנחנו לוחמים לכל דבר, אז אנחנו אמורים לדעת קצת מהבסיס של המונעות לחימה. לא כל דבר מתבסס על נשק, אמצעי האחרון זה הנשק. וזה מרגיש בביטחון, שאתה יודע איך להימנע מכל מיני דברים. אחר שהתגייסתי, הדרכתי בתנועת נוער, וברגע שרואים דמות על מדים, אז זה כן מעניין אותם. אז אתה משתדל להביא להם את המענה הכי טוב. בראש ובראשונה תמיד יחצן את מג"ב, כי אני בא מהמקום הזה, אני מרגיש שזה בית. בית חם ואוהב. הגעתי ממקום ממש כאילו נמוך, אני רוצה שאנשים יצליחו ויבינו שאפשר. והגעתי למקום שהגעתי לא סתם. אני רוצה שיראו את הסרטון הזה, שייתן להם את המכה, שכן להמשיך הלאה.